פועל גמר סאב ביזנס וואן, ג'ון רייס, הדרכה. בשלב ראשוני אנחנו נעבור בכלליות על הפרויקט פרטי חברה, מוזיקה אחרת בעם, תוך עניינים, מוזיקה אחרת. בעצם זה אפיון, לפני שאנחנו ניגשים ללקוח ומתקינים לו את הסאב, אנחנו חייבים לאפיין את המערכת, לראות בדיוק את הצרכים של הלקוח, כיצד הדברים מתבצעים נכון להיום, איפה הבעיות מבחינת מלאי, לוגיסטיקה, תאומים, חשבוניות, לראות בדיוק איפה הם מבצעים פעולות שהן לא נכונות וגוזלות זמן יקר, ואז בעצם ביחד עם ראשי המחלקות לבצע את האפיון בצורה מסודרת ולהעלות הכל על הכתוב, ורק לאחר מכן להתחיל בהתקנה ובהטמעה. תקציר על החברה, פרטי חברה, גביעות כלליות, מטבעות, פרטי בנק חברה, חשבונות ראשיים, מחסנים, קבוצת פריטים, משתמשים בסיסמאות, אנחנו יודעים שזה כבר קשור להרשאות, קבוצת לקוחות, קבוצת ספקים, העדפות למסמכים, ועריכות, מיפוי דרישות. חלק ראשון, תקציר על החברה. חברת מוזיקה אחרת בעם מובילה את מחשוב ענף הבנייה בישראל מאז 1992. החברה מתמחה במתן פתרונות מחשב ענן ו-IT למשרדי אדריכלות, הנדסה, מוסדות ומספקת שירותי מחשוב כוללים. ייעוד סיכון והקמת רשתות מחשבים, שרתים ומערכות, שירות טכנאים באתר הלקוח, מכירות חומרה, מכירות תוכנות לאדריכלים, פיתוח תוכנה לפי דרישות לכל סביבת עבודה, שירותי מחשוב ענן. חלק הראשון, פרטי חברה, שם חברה, הנה הפרטים שאנחנו צריכים למלא. קביעות כלליות, אנחנו כמובן תקופות פיננסיות, אפשרויות לקבלות התראות לפעילות לקוח, תקרת אשראי, זה בעצם בהגדרות הכלליות שאנחנו מדבר עליהן לעומק. לראות מחדל, תלעי תשלום, שוטף 30 וכן הלאה, תבניות שעות. אוקיי, עדיין אנחנו נמצאים פה בהגדרות הכלליות. שם מטבע, סוג מטבע, פרטי בנק, נורא חשוב בהתחלה להגדיר את הבנק, חטפי, כל הדברים הללו הם נורא נורא חשובים. קנייה, חשבונות ראשיים, מחסנים, קבוצת פריטים, משתמשים בסיסמאות, קבוצת לקוחות, ספקים, העדפות למסמכים ברמה של עריכות, מיפוי דרישות, סוגי לקוחות, מלונות, חברות עיריות, אדריכלים, מהנדסי בנייה ועוד, להוסיף לקבוצות לקוחות, לבנות מחירונים ומאפיינים. שימו לב, בעצם כל דבר אנחנו פשוט צריכים לעשות אותו בצורה הטובה ביותר, ואנחנו נעשה כל דבר וגם אנחנו נתאג את זה בווידאו. הבעלים מבקש לדעת על הזדמנויות שלא נוסעו בחודש האחרון, דוחות, יש פה הרבה עניין של דוחות. החשבוניות הקיימות של החברה כוללות את סמל החברה והודעת השיווק שמשתנה לפי עונה. תודה שקניתם בחברתנו, חג שמח, תקופות, חגים ומועדים, אתם זוכרים את זה. דרישות לחברה מוזיקה אחרת. מוזיקה אחרת מספקת אחריות לשנתיים לכל פריט שהיא מוכרת. לפריטים יש מספר סידורי שמורכב מקוד הפריט, שנה ומספר רציף. מתייעץ את ארכיטקטרים, מנדסים, יש לנהל תקציב על חשבון הוצאות ייעוץ. החברה מנהלת הוצאות דלק וטלפון לפי רשימת אנשים. הוצאות דלק, אתם זוכרים, שני שליש. חברה מעוניינת לדווח על הכנסות והוצאות של תחומים עסקיים שונים, מחירות, השכרות, התקנות וייעוץ. יש פה הרבה דוחות. יש לגבות מחירון עם העם לחנות, החברה מבצעת צפירת מלאי כל חצי שנה, החברה נותנת הנחה ללקוח, אם הלקוח מזמין מחיר של 12,000 ש"ח בהזמנה, דוח ויצירת חשבוניות זיכוי, המוצר נמכר ביותר של החברה הוא מערכת ריבוי מסכים וכן הלאה. אז בעצם אנחנו עוברים ורואים את הדרישות הכלליות. מוזיקה אחרת מעוניינת לשלוח לספק תביעת אחריות אם המוצר שלו פגום, משום כך כאשר מוזיקה אחרת מקבלת פריטים המסומנים במספר סידורי שהטביע יצרה, אני חייבת להזין מספר אהו למערכת. 15 עובדים עתידיים להשתמש במערכת סאב ביזנס וואן, העובדים המרכזיים שהשתמשו במערכת בהתחלה הם חיים, אריה ואהובה. ליצור מחלקה ומשתמשים, שים לב, יש ליצור כרטיס עובד גם לצורכי בעלות, משאבי אנוש. יש פה הרבה מאוד דברים שבעצם מקיפים את כל מה שלמדנו. מנהלת המחירות אהובה מבקשת שאנשי המחירות לא יוכלו לשמות בכרטיס לקוח איש מחירות. החברה מזכירה דירה מלקוח פרטי כמשרד ראשי, יש לפתוח חשבון עצמאי, ספק עצמאי. למה? אין שום בעיה, אנחנו נעלה בהמשך.
נספחים, נספח א', תעודת רכש. תעודת רכש, פרטנר תקשורת, אוקיי, בסדר גמור, הנושא ברור. פרויקט לא מורכב, שיהיה לנו בהצלחה.